פעם אחר פעם הבטיחו לך תוכנית עסקית, תוכנית עבודה, יועצים, תוכנות, אקסלים, אבל שום דבר לא התאים למספרה שלך באמת. למה? כי רוב היועצים לא מבינים באמת מה זה לנהל מספרה. הם לא עבדו ולא עמדו 12 שעות על הרגליים. הם לא ביטלו תורים של לקוחה גבוהה כדי להספיק הזמנה, והם לא ראו איך הרווח נשחק למרות שהיומן מלא. בפלפל לעסקים, מספרות זאת המומחיות שלנו. מעל ל-154 מספרות שונות עברו תחת הליווי שלנו והפכו להצלחה מסחררת. עכשיו הגיע תורך להיכנס לדף העדויות שלנו בלי חרטות, בלי העתק הדבק, בלי יועץ זוטר שילווה אותך. אני, אתה והצוות המצומצם של פלפל לעסקים, יחד עם שיטה שפיתחנו במיוחד למספרות, לא דרך צ'אט GPT ולא בטיח. אם אתה רוצה תוצאות ולא דיבורים, תשאיר פה פרטים.